תודה רבה לדוקטור מרים פרנקל. שכחתי לציין שיש לה גם זכויות באוניברסיטת חיפה, היות ובעלה פרופסור יהושע פרנקל הוא מרצה אצלנו בחוג לארץ ישראל ולתולדות עם ישראל. אז כך שהיא כמו בבית, לא כמו אלא בתוך הבית שלה. ושאלות נשאיר לסוף המושב, כי המושב הוא ארוך, יש לנו ארבעה מרצים. המרצה הבא הוא הצעיר שבחבורה. למה צעיר? הוא צעיר רק מבחינת, אנחנו במחקר נותנים גילים לפי שנות העיסוק בתחום. והוא דוקטור שי סרוגו, שידבר על ההיסטוריה הכלכלית של בעלי מלאכה יהודים במרוקו הצרפתית, משבר לצד מאבק. הוא רק בשנים האחרונות סתם מדרכו הטובה שהתמקדה ביהדות האימפריה העותומנית, ועבר פלש לחקר יהדות מרוקו ויהדות, ובשביל זה אפילו למד צרפתית וישב בצרפת כדי לחקור את הארכיונים של הפרוטקטורט בצרפת. והוא היסטוריון חברתי שמתחכה אחרי המעמדות הנמוכים. למה הנמוכים? כי בחברה יש רק כאלה. העליונים בכלל לא שייכים לחברה באזור האגן הים התיכון בתקופה הקולוניאלית. במסגרת זו הוא חוקר את הסתגלותם של אומנים בעלי מלאכה ועובדי כפיים יהודים ולא יהודים לכלכלה החדשה הקפיטליסטית שהגיעה למרוקו, יוון וישראל במאות ה-19 וה-20. תוכנית שלמה שגם הוא, אנחנו מקדישים לו ה-20 הדקות שאסור לעבור אותן. תודה פרופסור שטרית, ורק לומר שלא סטיתי, נשארתי בגבולות הים התיכון, אז עדיין רק הרחבתי אופקים. טוב, במרוקו ייצור וסחר בתכשיטים היה מונופול יהודי לאורך מאות שנים, בראש ובראשונה מכוח האיסור הדתי על המוסלמים למכור ברווח מתכות יקרות ככסף וזהב. התאגדותם של בעלי המלאכה היהודים במסגרות אתניות או משפחתיות הוסיפו משקל להפיכת תעשייה זו, הצרפות, למלאכה יהודית. המקצוע עבר מאב לבן ונותר בחזקה משפחתית לאורך דורות. מחסומים משפחתיים מנעו דליפת הסודות המקצועיים החוצה ונחסמה כניסתם של זרים. ואולם בין שתי מלחמות העולם נחלשה נישה יהודית זו, ויצרן התכשיטים היהודי נאבק על מקומו, שכן הופיעו מתחרים שקראו תיגר על מונופול זו. בהרצאה יתוארו הסיבות למשבר אליו הידרדרה תעשיית התכשיטים, ויובאו מספר הסברים להישרדות חלקים ממנה על אף אתגרי העת ההיא. את יכולה בבקשה להעביר? אוקיי, ככה. בשנת 1934, אתה יכול להעביר בבקשה? מה? אתה יכול להעביר דף? בשנת 1934 התפרסמו תוצאות סקר שערך השירות לאומנות ילידית של ממשלת הפרוטקטורט על מצבם התעסוקתי של בעלי מלאכה, שוליות ואומנים מומחים בענפי ייצור שונים בבזאר, כלומר בשוק שנמצא בעיר המוסלמית, מה שקורא היום העיר העתיקה. בפז נמצאו 60 אומנים מומחים ו-21 שוליות, שעל פי התרשמות הסוקרים, הייצור שלהם היה קרוב לאפס ב-34. מצב דומה נמצאו במקנז 29 אומנים מומחים ו-25 אומנים רגילים. משבר זה נבע בין היתר מאובדן עצמאותה הכלכלית והפוליטית של מרוקו מאז אמצע המאה ה-19 ואילך. באותה עת החל, מאמצע המאה ה-19 החל תהליך השילוב של מרוקו בכלכלה הקפיטליסטית אירופית באופן חד צדדי לטובת המערב. זולת כיבושה הקולוניאלי על ידי צרפת בשנת 1912 והפיכתה למדינת חסות, מרוקו גם שועבדה לצורכי המערב המתועס באמצעות ליברליזציה מסחרית והפחתת מכסים שחשפו את השוק המקומי למוצרים מיובאים זולים. כך לדוגמה, המס הרשמי על יבוא תכשיטים למרוקו הצרפתית היה 7.5%, אולם בפועל לאחר 1912 סוחרים מצרפת וספרד שילמו שיעורי מס מופחתים עוד יותר של 5%.
המיסוי הנמוך גיוון והגדיל את היצע התכשיטים, אך הזיק לאינטרסים של יצרן התכשיטים היהודי מקומי. תכשיטים שיוצרו בעיר איבר בספרד חיכו את סגנון הייצור הקלאסי, נרכשו ברצון על ידי האוכלוסייה המקומית והאירופאית, והתוצאה במרקש מעט צורפים נותרו ללא עבודה. שילובה של מרוקו בכלכלה העולמית בכלל, אתם שומעים אותי? ובכלכלת צרפת, מדינת האם הקולוניאלית בפרט, השיק תנועת הגירה בינלאומית גדולה מהמערב. אנשי עסקים אירופאים שהתמחו בסחר בינלאומי התיישבו לחופי הים האטלנטי, ביישובים שצמחו במהירות למטרופולין כקזבלנקה או רבת, וטיווחו בין חברות האם באירופה לשווקים המקומיים החדשים. נתונים גולמיים על זרימת הון וסוחרים זרים לשוק התכשיטים במרוקו, מופיעים במדריך עסקי לתעשיית המתכות היקרה במרוקו, זה יצא למעשה הקיף את מרוקו, אלג'יריה וטוניס. המדריך הראשון ראה אור ב-1923, והמטרה שלו הייתה לפרסם ספר שנתי שמכיל את הכתובות של כל בתי המלאכה והחנויות בתעשיית המתכות היקרות, וזה צילום מאחד העמודים שבספר. כמו שאתם רואים, בעיר פז נפתחה החנות של קונטואר ליאון אלומון, וזו חברה שמהפרטים שכתובים לה, עם הון עצמי של 50 מיליון פרנק, עוסקת בקנייה ומחירה של מתכות יקרות, שיני זהב ועוד. היא הוקמה בשנת 1800, על פי מה שמצאתי באינטרנט, ופעילותה נמשכת לתוך המאה ה-21. כניסתם של מתחרים זרים לובטה בהגדלת היקף הפעילות של חברות בינלאומיות בשווקים החדשים במרוקו, ולפיכך לפגיעה מן הסתם בייצור המקומי בתעשיית התכשיטנות. אתה יכול להעביר דף נוסף? תודה. תעשיית חוטי הזהב הייתה מונופול יהודי עתיק שסיפק פרנסה למאות יצרנים ועובדי כפיים במלח של פז, לקבוצה קטנה של אומנים מומחים, בעלי הון, ולקבוצה גדולה של בעלי מלאכה שכירים. בעלי ההון היהודים החזיקו באמצעי הייצור, כלומר חומרי גלם יקרים, זהב, כסף ובכלי העבודה, והם הפקידו אותם בידיים של בעלי המלאכה שייצרו תמורת שכר. תהליך הייצור עצמו, כלומר הפיכת הזהב המקורי לחוטים דקים בעובי של 0.1 מילימטר, היה מורכב, כלל מספר שלבים, נערך בבתי מלאכה שונים, ונמשך 25 ימים. רגע, לא אכפת לי. אתם רואים כאן את השלבים השונים שכרוכים בייצור חוטי זהב, כפי שצולם ותועד על ידי הפרוטקטורט עצמו. אני אתן לכם קצת תמונות מיותר די אנשים. תנור להתכה, פטיש להשטחה, מכונה לצמצום עובי החוט וצוות למשיכת חוט הזהב מהמכונה היו חלק מציוד העבודה, וכוח העבודה הורכב מאומנים מומחים, בעיקר יהודים, שעסקו בשלב אחד בייצור הכולל. עלויות ייצור אלו בכוח אדם ומכשירים צומצמו משמעותית עם ההמצאה באירופה של מכונה לייצור חוטים דקים בצורה המונית, יעילה, מהירה וזולה. האומנים המומחים, בעלי ההון היהודים, יבאו מכונה זו למלח של פז כבר בסוף המאה ה-19. ואולם, פועלי הייצור הרימו קול צעקה ופנו יחד עם הממסד הרבני אל המחזן, אל הממשל המקומי ברשות הסולטן, ובהוראתו המכונות נהרסו. בשנת 1929 נעשה ניסיון נוסף שהצליח, באמצעות יבוא של בעל הון יהודי. במלח הוצבו מספר מכונות לייצור חוטי זהב, ושניים שלושה פועלים השגיחו על כל אחת מהן. המיכון והשיפור הטכנולוגי שמט את המונופול היהודי מתחת לרגלי האומנים, ומאות יצרנים נותרו ללא עבודה. אני רק אומר שהחלפתם של פועלי הייצור במכונות, פעולה לה היו אחראים בעלי ההון היהודים, היא דוגמה להיחלשות ערכים מסורתיים קהילתיים של גורל משותף וערבות הדדית לטובת רווח מהיר ואינדיבידואליזם. אם אתה יכול בבקשה... חכה רגע, נעשה את זה ככה. יותר מהיר. טוב. וכן. המצוקה עצמה אליה נסחפו פועלי הייצור היהודים הייתה ידועה לרשויות הממשל הקולוניאלי, שכן האומנים היהודים יפנו אליהם קריאות לעזרה מספר פעמים, אבל כמו שאתם רואים ב-1937, בסופו של דבר, אחרי שהם בדקו את הטיעונים של האומנים היהודים ששלחו קריאה לעזרה כדי לחסל את להלאים את המכונות או להשמיד אותם, עמדת ממשל הפרוטקטורט הייתה מסויגת, והיא החליטה שמאבק בטכנולוגיה נידון לכישלון וחסר טעם. טוב, יריבים חדשים בבזאר. במבוא להרצאה הוצגה תעשיית התכשיטנות כנישה יהודית במרוקו, ואומנם במדריך העסקי לתעשיית התכשיטים של 1923, שמופיע כאן לפניכם,
מופיעים שמותיהם של 36 בעלי מלאכה או סוחרים, יהודים כולם, שעסקיהם מולקמו במלח של פס. אני מתנצל על הטשטוש, זה מה שהצלחתי בסריקה בספרייה הלאומית, אבל בכל זאת רציתי להביא לכם אותה. במחצית השנייה של שנות ה-20 חל שינוי, וערבים מוסלמים נכנסו לתעשיית התכשיטים. כך לדוגמה, במדינה של פס ספרתי 21 חנויות בבעלות מוסלמית, 3 שנים מאוחר יותר. במפקד האוכלוסין של 31 תועדו 411 סוחרים מוסלמים ו-385 סוחרים יהודים, וכן 71 בעלי מלאכה מוסלמים ו-168 יהודים. ככל הנראה הערבים מוסלמים נכנסו בעיקר למסחר, למכירה ולא לייצור. הפעם הראשונה בה התפרסם של ערבים, שם של ערבים מוסלמי שעסק בייצור תכשיטים במדריך המצוין הזה, מדריך העסקי, מצאתי בשנת 37. מדוע נכנסו ערבים מוסלמים לתכשיטנות? למה השתלבו רק במסחר ולא בייצור? היו לכך מספר סיבות. נטישת מקצועות נכחדים או כאלו שנמצאו בשקיעה כלכלית, תוצאת תחרות עם יבוא של מוצרים תעשייתיים זולים. לדוגמה, בשנת 1932 שווקו מיפן למרוקו הצרפתית נעליים עשויות גומי בסכום של... אתה יכול לבקשה להביא? כן, מה זה לקח? זה פה? כן. בסכום של 500 אלף פרנק, אני מעגל. אחר כך הערך קפץ בכמעט 500%. הנעליים היפניות נחשבו לנוחות, אופנתיות וזולות יותר מנעלי הבבוש המקומיים, ונרכשו על ידי מעמד הפועלים. וכך, באמצע שנות ה-30 של המאה ה-20, צומצמו ההזמנות לבבושים בשני שלישים, ו-150 אומנים מומחים, ו-150 פועלים סנדלרים, מוסלמים בפז היו במצב נואש. במרקש כולה נותר סנדלר אחד, והשאר חיפשו עבודה בתעשיות האחרות, כגון תכשיטים ואחרים. כאמור, הניידות התעסוקתית של הערבים המוסלמים בתחום התכשיטנות הייתה בעיקר למסחר ולא לייצור. שלב ייצור תכשיטים מבוסס על עבודת הכנה ארוכה, לימוד והכשרה מקצועית, וסביר שיהודים לא התחלקו עם ידע, עם זרים בידע המקצועי שהעבירו מדור לדור. זאת ועוד, בבתי הספר המקצועיים שהקים ממשל הפרוטקטורט לא מצאתי שהציעו לימודים בתחום עיבוד מתכות יקרות. מסיבות אלו הידע המקצועי נותר בידי היהודים. עוד דוגמה לשבירת המונופול היהודי. זוכרים, הכנסתי את זה? לא, אוקיי. בחודש פברואר 1937, 80 צורפים יהודים סגרו את החנויות שלהם ברחוב רבת שבמדינה של קזבלנקה בפברואר 37 ופתחו בשביתה שנמשכה יום אחד. הסיבה הייתה תחרות מצד רוכלים עצמאים לא מורשים שפגעו באינטרס הציבורי של הסוחר ושל הקונה. בסמוך לחנויות התכשיטים המורשות של היהודים ניצבו רוכלים שמכרו סוגים שונים של תכשיטי זהב וכסף במחירים זולים. חלק ממרכולתם היה זיוף גמור ואחרים צופו חומרי גלם לא איכותיים. הימצאותם של רוכלים מתחרים בסמוך לחנויות היהודים הפכה למסוכנת. ביום שישי שקדם לשביתה, תקף אחד הרוכלים סוחר זהב בחנותו ופצע אותו. אירוע זה היה הקש ששבר את גב הגמל והוביל לשביתת הסוחרים. לצד רוכלות מסוג זה התקיימה במרוקו רוכלות מסוג אחר, מכובדת וחוקית, שהתקיימה מאות שנים בתחומי העיר המוסלמית. במדינה, ושעובד בה נקרא בשם דלל, מי שמכריז על מוצר. הרוכל החוקי, הדלל, אחז ברישיון עבודה, תיווך בין סוחרים ללקוחות באמצעות מחירה פומבית, בקרנות הרחוב שבעיר המוסלמית, ותמורת שירותו זה הוא קיבל עמלה מהסוחרים. כך לדוגמה, בשנת 37, על רקע שביתת התכשיטנים בקזבלנקה, בעיר המוסלמית שבפס, מצאתי 23 סוחרי תכשיטים מוסלמים שעבדו עם 10 דלל ערבים, ובמלח של פס מופיעים שמות של 4 דלל יהודים. ואולם בקזבלנקה שרר סדר אחר, במדריכים העסקיים שעיינתי בהם לא רשומים רוכלים ברישיון דלל, והרוכלות הנפוצה הייתה עצמאית לא חוקית. כמה זמן יש לי? 5? טוב, אז אני אעבור לשיטות... אם אנחנו שואלים למה זה קורה בקזבלנקה, זה מן הסתם בגלל ההגירה המדהימה של שנות ה-20 וה-30, הרשויות התקשו לפקח. טוב, שיטות הסיוע וההצלה, יוזמות מצד הממשל הקולוניאלי. במחצית השנייה של שנות ה-30, ממשל הקולוניאלי הצרפתי נסוג מפתיחות כלכלית מלאה. חוזה הסחר ההיסטורי בין מרוקו למעצמות הקולוניאליות. למה, יש לי עוד 10 דקות. התחלתי ב-12 ו-10. זה החישובים שלך, לא החישובים שלך. טוב. עוד 5 דקות, זאת. אוקיי, נצמצם. יש לי שאלות גם.
100%. איפה אני? כן. חוזה הסחר ההיסטוריים של מרוקו עם המעצמות הקולוניאליות נפתחו במסע ומתן הוחלט על העלאה מחדש של מכסי מגן על מוצרים וסחורות שהתחרו בייצור המקומי, בהם תעשיית התכשיטים. המכס על יבוא תכשיטים מספרד עלה מ-5% ל-10%. הסיבות לכך אני אגיד משיקולים של משילות, על רקע העובדה שהממשלה מאותגרת על ידי התנועה הלאומית המרוקאית ובהמשך על ידי תנועת העבודה והפרולטריזציה. בשנת 39 המשרד השריפי לייצוא פרסם קטלוג של עבודות יד שונות מתחום רקמה, עץ, הנעלה ונגרות, ויש לכם פה פריטים ממוגדור מספר 142, 251, 252. אלו הם פריטים של עשויים כסף לפי הקטלוג עצמו, שהיו מיועדים להיות מעין קטלוג כזה שהפיצו אותו במערב מתוך תקווה להגדלת המחירות עצמם. לא יודעים מי היו היצרנים עצמם, אבל אפשר לשער מעדויות אחרות במוגדור שהתכשיטי הכסף שבקטלוג יוצרו על ידי יהודים. אני רוצה לעבור לנקודה אחרונה שהיא חשובה לי. המשך מעורבותם העמוקה של יהודים במתכות יקרות נבעה מהותרתם בשווקים שבעיר העתיקה, במדינה, שווקים שסיפקו הגנה מסוימת בתקופה של שפל בפעילות הכלכלית. אחד מסימניה של הגנה זו היה עקרון הקליינטיזם, כלומר יחסי קונה מוכר אדוקים עם מעמדות שונים באוכלוסייה המקומית. יש לכם פה כתבה נהדרת מלוויג'ימור, כן, מ-36, שמצאתי אותה ויש פה את הפריטים עצמם, את התכשיטים עצמם שנגנבו וערכם. אני מקוץ הזמן כבר לא יכול יותר מדי לפרט. הייתה גניבה, סליחה, באחת החנויות, באחד הדוכנים היהודים במלח של פס, והם מפורטים פה סוגי התכשיטים השונים שהגנבים שמו עליהם את היד. ואתם רואים שיש פה תכשיט לכל כיס, נאמר ככה, שזה גם לאוכלוסייה הענייה, גם לאוכלוסייה העשירה, גם למעמדות הבינוניים, על פי הפריטים שמופיעים כאן. ואני מדבר על הקליינטיזם, כלומר היכולת לתת שירות לכל אחד ולשמור על יחסים הדוקים שהתקיימו בבזאר עצמו. ולבסוף אני רוצה לומר ככה, תראו, אלו שבחרו לצאת מתוך הבזאר ולעבור לעיר האירופאית, לעיר החדשה, נקלעו לחובות, ופתחו שם חנויות, נקלעו לחובות, ומצאתי את זה בספר הזה, הדפי זהב, אפריקה ביז'ו, זאת אומרת שמתעד את העסקים עצמם. אז נהי לדוגמה, מישהו שיצא לעיר החדשה, לעיר האירופאית, סוחר לתכשיטים ערבי ב-1930, שכר חנות בעיר החדשה בפז, אבל ב-32 עבר למדינה, ואני משער שהסיבה לכך הייתה כלכלית. כי בקזבלנקה, לדוגמה, ב-36 או 7, אומנים שפתחו חנות, דוכן, בעיר החדשה, נקלעו לחובות והעסק שלהם הוקל. אז מצוקות כאלו, התנאים כמובן בעיר החדשה היו יקרים יותר, תנאי העסקים עצמם נאלצו לשלם יותר מיסים מאלו שעבדו בבזאר עצמו. אותו דבר, מקרה נוסף של יהודי בשם כהן מעצב תכשיטים, פתח ב-28 בעיר החדשה ועבר ב-1930 למלח בפס. כלומר, אני רוצה לומר שאלו שנשארו בבזאר, ככל הנראה המסגרת המסורתית הזאת, על הנהלים שלה, שעדיין נאלצה להתמודד עם השינויים בחוץ, ועדיין הצליחה לשרוד באיזושהי צורה, שמרה על יחסים מסוימים שהייתה בהם הגנה על האומנים, יהודים ומוסלמים, תעשה את התכשיטנות ובכלל. אני אעצור כאן? מצוי. יאללה, עצרתי. תודה.